בפאתי השכונה, בסמטת פטרסון הציורית, פועל מזה 6 שנים תיאטרון המרתף, בית ספר למשחק ותיאטרון פעיל, שתלמידיו ושחקניו הם בני נוער בסיכון. אז מה הקונצפט של המרתף? הנחתו מבוססת על שני דברים. קודם כל, שמאוכלוסיות שנקראות נוער בסיכון, שזה קצת סטיגמטי, יש אומנים לא פחות, אם לא אפילו יותר מאשר באוכלוסייה הרגילה. וכשמקבלים מענה ועזרה, הם בדרך כלל מקבלים מענה ועזרה לדברים שבהם הם לא טובים, ושם קשה להם. ודווקא בתחום שהם טובים, לא נותנים להם אפשרות להתבטא. והמרתף מציע להם אומנות ללמוד משחק באיכות גבוהה, מתוך הנחת יסוד שעצם הדבר הזה הוא טוב להם. השחקן הדגול והגלדיאטור העתיק לא מתים כמו שמתים במיטה. בשביל לשעשע אותם. הדבר השני שמבוסס עליו, שיש גם מה לשמוע מהם, כלומר לא רק מה לתת להם, יש משהו שהם יכולים להגיד על החיים שראוי להקשיב להם. אתם לא צודקים, אתם מבינים את זה. למה הם לא היו צודקים? כי הם הפסידו. ואלה שניצחו? צדקו. ואם אף אחד לא מנצח, שלא מפסיד. נגיד איננו פורים. ואין לך. מה לפחד? זה אחד יותר מה לפחד, אתה ראית פה בקדחת. לא כמוך. הגעתי לפה בזמנו דרך העובד הסוציאלי, שבאותה תקופה ליווה אותי, תקופת התיכון. מה שחלמתי מאז שאני זוכר את עצמי להיות שחקן, וזאת הייתה איזושהי הזדמנות שנקראתה בדרך, אז שלחו אותי לאודישנים והתקבלתי. מה אנחנו אומרים לראות עכשיו? האם אני שום דבר? אני מצלח. מה שלומה של העיר? מה שלומה של הקריה הגדולה מוקפת החומות? עיר אלף הפילים ורבבת הסוסים. החידוש הגדול של המרתף זה שהוא פונה לנוער הזה, שמכנים אותו נוער בסיכון, עם מערכת שהיא חפה ונעדרת כל רחמים ותחושת מסכנות. כי הם מגיעים לפה בגלל הכישרון שלהם ולא בגלל הכישלון שלהם. אבל אתם מעודדים אותם להשלים בגרויות. אנחנו לא מעודדים או לא מעודדים אותם לעשות בגרויות. אנחנו לא מגיעים מעמדה שאנחנו יודעים יותר טוב מהם מה נכון להם בחיים, אלא אנחנו מאפשרים להם לבחור. באופן כללי אני יכול להגיד שיש לי קצת ביקורת על מקומות אחרים שהם בעצם מנסים לקחת נוער בסיכון ולהכניס אותם לנורמה. ואנחנו מאתרים את אותם בני נוער שהם אומנים בנשמתם. הם יצירתיים, הם יוצרים, הם לא יכולים ללכת, הם לא רוצים ללכת להיות כמו כולם. הם רוצים להיות שונים. ואנחנו לא מנסים לרבע אותם, לא מנסים למסגר אותם, אנחנו רוצים לתת להם את הבחירה. יש תופעה שיש כאלה שבוחרים ללמוד בגרות ולהשלים, וזה מגיע מהתוכניות שהם בנו לעצמם. אני
מתחיל לעלות. פיגי אמר. עכשיו כל הגרם אותנו. איפה הוא להשאיר אותנו? ואז הגיע רוג'ר. רוג'ר? רוג'ר ה... מיליון. ורלף. מי רלף? אני שנה ב' במרתף, עם 3 שנים כבר פה. קיצור זה, ככה, זה החזרה, זהו. איך הגעת למרתף? למדתי בבית ספר קדמה, ואת האמת שלא הייתי בנוי למסגרת. שמה, את האמת שלא הייתי לומד בכל השיעורים, רק בתיאטרון. ובתיאטרון קיבלתי במונולוג של ביבר הזכוכית, 97 בבגרות. ואז משם היא שלחה אותי לפה, כאילו. מי שלחה אותך? המורה שלי. ומה עשית עם שאר הבגרויות? שאר הבגרויות, יש לי שתי יחידות בהיסטוריה. וגם... אבל השלמת את כל התעודה? לא, אני... קודם כל אני אשלים את השירות לאומי שנתיים, ואז אני אשלים בגרויות. צייד קטן הוא פה, ורקות מחליק ביער, צנורף ומסתתר, והחש מתרחב ומתגבר. וזיעות האף הפיים, הוא קרב לך בינתיים, זה הפחד, הצייד שלי הוא אל. הרוב מה שבעיקר מעניין אותם זה משחק. עם הזמן יש כאלה שמגלים שבאמת התחום של תפאורה או תאורה או תלבושות, איפור מעניין אותם לפעמים יותר מאשר משחק, והם עוברים לכיוון הזה. אבל הם מתחילים באמת מהכיוון של משחק, וגם מאוד חשוב לנו שמי שמכין תפאורה, ידע קצת איך מרגיש השחקן על הבמה, ולא מגיע ממקום אחר. הם מגיעים מכל מיני מקומות, לפעמים מגלים את עצמם, לפעמים חלקם עוזבים את המרתף ולומדים בבתי ספר לאומנות או מקומות אחרים. אתה מתעסק רק במשחק. כן, רק במשחק. כאילו, עכשיו אני מבהם איזה משהו שאני כתבתי, אם אתם רוצים אני אראה לכם אחרי זה. מערכון. מה המחויבות של התלמידים כלפי המרתף? הרצון הלא הגיוני שלהם להיות אומנים ושחקנים. מה שמביא אותם 3 פעמים בשבוע ל-12 שעות למשך 3 שנים, לפעמים חולים ולחזרות עם חום גבוה, זה הרצון הפנימי העמוק שלהם להיות אומנים. והוא רצון כל כך חזק שהם עושים הכל כדי לעשות את זה. נכון שיש תלמידים שאמרו לנו, הוא נורא רוצה להיות אומן, אבל הוא לא מתחייב לשום דבר, ואלינו מגיע חולה ובריא, אבל הוא לא מגיע בגללנו, הוא מגיע מהרצון העמוק שלו להיות אומן. אותו רצון שלהבדיל הביא את ון גוך לא לקנות אוכל אלא צבע, זה אותו דבר שגורם להם לא להישאר עם אקמול במיטה וחום גבוה, אלא לבוא חולה לחזרה. זה לא רצון הגיוני, אני לא יודע איך להסביר אותו, אבל זה מהמקום הכי עמוק. מי שנחשף לצורת העבודה, הסביבה החמה במרתף, שזה באמת נדיר, ואני ראיתי מקומות שעובדים עם נוער כזה ואחר, באמת, גם הבמאים, גם המנהל, חגי, כולם, הצוות מאוד חם, מאוד משפחתי, ומעבר לזה, הרעיון הזה של באמת לתעל את כל האנרגיות ואת כל המשאבים לתוך אומנות, לתוך יצירה, ומגיעים לפה חבר'ה באמת מוכשרים, ברמה שזה לא לתאר, שמעלים מופעים מדהימים. אני חושב שבאמת, אני לא חושב שעושים את זה במקום אחר, לא ברמה כזו מקצועית לפחות של אומנות. אתה תקבל השנה, נניח, עוד 5-10 תלמידים. איפה אתה רואה אותם בעוד 10 שנים?
אני תמיד יש לי בעיה איפה אני חולם, אבל אני תמיד מפחד שמה שהם ינסו לעשות זה את החלום שלי. כי חלק מהתלמידים שאנחנו מקבלים הם כל כך רוויי כישלונות ודחיות שהם מפחדים לחלום. וקורה לפעמים שהם מנסים להגשים את החלום של המורה. וזה הדבר הכי נורא שאני יכול לעשות להם. אני חולם שתהיה להם משפחה. אני חולם שכשהם יחסו על הבוס בעבודה, אז הם ידעו להפריד את זה בין הכעס לבוס לעבודה לבין הלא כעס על האישה והילדים. אני חולם שמה שהם לא יעשו, הם ייצרו ויממשו את עצמם. אני לא בטוח שאני רוצה לחלום איך הם יעשו את זה. חלקם, אני מקווה בשבילם שיעסקו באומנות כמקצוע, לא בשביל כולם, כמו שבאוכלוסייה הרגילה זה לא מתאים לכולם.